מיליציות פרו-איראניות שיוצאות שם, והסורים, החמאס והג'יהאד בדרום, יהודה ושומרון שעשויה להתפוצץ לאינתיפאדה, והמהומות בתוך מדינת ישראל. זו המלחמה הסבירה שתהיה. ותראה מה מקבלים התושבים כהנחיות. תוך כדי התרגיל. יש לי את ההנחיות, אני אראה לך אותם, אני יכול לשלוח לך אותם, אתה פשוט תמות. אומרים להם כך, ליישובים סמוכי גבול צפון. ברגע שהמלחמה תיפתח, עם הרבה מאוד רקטות ופצמרים, אני אגיד לך את סדר הגודל בימים הראשונים, זה על פי אלוף פיקוד צפון. גורדין אומר את זה, 5,000 טילים ורקטות פצמרים מדי יום על יישובי הצפון. בימים הראשונים זה יותר מאשר כל מלחמת לבנון השנייה, ב-30 יום, יום אחד. ומה ההנחיות? כל מי שיכול לצאת מהיישובים בשעתיים הראשונות שיצא, כי אחרי שעתיים הכל כבר יהיה חשוף. לא תוכלו לצאת. לאן לצאת? אף אחד